בואו תראו פה 3-4 סליידים שאנחנו משתמשים בהם כדי לשכנע משקיעים שלנו שישראל זה שוק טוב להשקיע בו. בסלייד הזה אנחנו לא משתמשים, זה פשוט לקחתי מידיעות אחרונות של היום. אני חושב שזה נושא מעניין שהמיינסטרים, עיתון כמו ידיעות אחרונות, לוקח ומדבר על תופעה שנקראת יזמות וסטארט-אפים ומדינת ישראל, דרך אגב, מקום ראשון בעולם, זה הפתיע גם אותי, זה ממש מהבוקר, מקום ראשון בעולם ביזמות פר קפיטה, מה שג'ון הזכיר קודם, סין מיליארד ומשהו אנשים, ואנחנו עם 7 מיליון, אבל גם אם עושים את הצמצום היחסי וכולי, זה לא אני המצאתי, זה הוול סטריט ג'ורנל, וידיעות אחרונות מצטט ונותן להם קרדיט, אנחנו מדינה של יזמים, הרבה מאוד יזמות, הרבה מאוד אנרגיה סביב הנושא הזה. זה שקף שלקחתי מפרזנטציה שלנו, אנחנו עכשיו מסתובבים בשוק הבינלאומי ומנסים לשכנע משקיעים מוסדיים, קרנות פנסיה, קרנות פרייבט איקוויטי ברחבי העולם להשקיע במדינת ישראל בהייטק. אנחנו מראים להם את השקף הזה ואומרים להם, חבר'ה, זה שוק טוב, כדאי לעשות פה ביזנס. והנה הממוצע פר אקזיט, הממוצע עולה יפה, זה מספרים יפים. דרך אגב, למי שזה נראה נמוך, 126 מיליון דולר פר אקזיט, קודם כל, לא פר אקזיט, אלא ממוצע. קודם כל זה excluding ways ותסתיר, הם מחוץ לסטטיסטיקה פה, כלומר זה ממוצע אמיתי שלא לוקח בחשבון מקרי קיצון, וזה ממוצע מאוד בריא, הוא גם בריא יחסית לאקזיטים בארצות הברית. אני חושב שהממוצע, אולי אתה יודע יותר טוב ממני גיל, אבל הממוצעים שאני ראיתי מדברים על סדרות של 140-150 מיליון דולר, אם לוקחים את כל האקזיטים של ארצות הברית בשנה האחרונה, אנחנו איפשהו די מתקרבים לשם, יש פה פעילות יפה, בריאה, וכנראה שגם רווחית למי שיודע להשקיע נכון. זו תמונת ראי של השקף של ג'ון, אני חושב שגם של גיל. יש פה הרבה מאוד דברים שקורים. כשאנחנו מסבירים למשקיעים, אנחנו אומרים להם, קודם כל, המון יזמים. סיבה מספר אחת להשקיע פה. דבר שני, המון קונים פוטנציאליים. בלי להיכנס לדיון השיפוטי, האם זה טוב או רע לחברות או לכלכלה הישראלית שנמכרות פה כל כך הרבה חברות, למשקיעים זה נראה טוב. אני משקיע במשהו, יש לו סיכוי טוב להימחר. כל הקונים האלה הם קונים שפעילים בשוק הישראלי, ואלה לא כולם, יש עוד הרבה אחרים. ולא רק שהם פעילים, הם גם קונים שוב ושוב ושוב. אפל אישרה אתמול שהיא קונה חברה ישראלית בשם פריימסנס. אני עדיין חבר דירקטוריון בפריימסנס, כנראה בשבועיים הקרובים. היינו בין המשקיעים שזכו ללוות את החברה הזאת בשנים האחרונות. יש לי הרבה דברים טובים לספר עליהם. וזה הדבר הראשון שכל משקיע יגיד לכם, זה לא יעבוד. ואם זה יעבוד, אין שם שוק, ואם יש שם שוק, יש שם כבר תחרות, ואם יש שם תחרות, במילא אתם לא תצליחו וכן הלאה. ככה מתחילה שיחה. אם הגעתם למשקיע והוא אמר לכם את כל הנעל, הכל בסדר. סימן שאתם מדברים עם משקיע. אתם רוצים כסף, אל תשכחו, המשקיע רוצה להשקיע. הוא רוצה להשקיע, אתם תשכנעו אותו בדיאלוג שהולך לקחת בין שעה לשנתיים, שאתם הולכים לקבל ממנו כסף וזאת המשימה. מהי אבלואציה? נותן טיפ, אנחנו לא ניכנס להרצאה, זה טריק די ידוע בעולם ההון סיכון, אתם באים נורא מרשימים אותנו המשקיעים, מתישהו במהלך הפרזנטציה, המשקיע המתוחכם, הסופיסטיקייטד, שואל אתכם, אוקיי, מהי אבלואציה שאתם חוקרים בדעתכם או שאתם רוצים לדון בה? והתשובה היא, מישהו מוכן להגיד? 68 in front of the money, כן? לא, זאת לא תשובה טובה. מי אמר? תלוי, זו כבר תשובה יותר טובה. חבר'ה, זה טריק ידוע, אל תיפלו בפח הזה. תרשמו את הטיפ, לעולם אל תגידו תשובה. זאת לא בעיה שלכם. התשובה הנכונה, באנגלית או בעברית היא, בוא נדבר, אני רוצה לשכנע אותך שאני השותף המתאים, עבורך המשקיע יקר, ואנחנו נצעד ביחד בשבע שנים הקרובות לקראת השמש השוקעת. אני בטוח שכשתרצה להשקיע בי ותשתכנע שאני החברה המתאימה עבורך, אתה תציע לי הצעה הוגנת. לעולם אל תיתנו מספר, המספר הזה תמיד ישחק נגדכם, אין טעם לתת מספר, בואו לא ניכנס לכל התיאוריות ותורת המשחקים וכו'. תאמינו לי, אחרי עשרות פעמים גם שגייסתי וגם שנתתי, אל תיתנו מספר, המספר יגיע. ודרך אגב, עוד דבר שאני אומר תמיד, ואפילו יש כמה חבר'ה שיכולים להעיד שאכן הדבר כך, כולל אני, אם תעשו תרגיל תיאורטי ותגיעו למצב אידיאלי שבו יש 3-4 משקיעים שונים שמוכנים לתת לכם term sheet, הם ייתנו לכם במעטפות סגורות, אתם תפתחו אותם בחדר מבודד ואתם תראו שההצעות לא כל כך שונות זו מזו, פלוס מינוס 15% אולי, לכן השיקול הוא לא ולואציה, השיקול הוא הרבה דברים אחרים. תזכרו, טיפ ראשון, לעולם אל תענו לתשובה הזאת במספר. העבודה של המשקיע היא להשקיע. כלומר, המטרה שלי היא כן להיפגש עם אנשים, כן למצוא אנשים שבהם אני יכול לעשות שימוש בכסף שקיבלתי. הרגשה היא, בדרך כלל אנחנו משתדלים
לא לבזבז את הזמן שלך, ודרך אגב, גם לא את שלנו, כלומר, הרבה פגישות לא קורות, כי למשל, אתה כותב לי על איזושהי אפליקציה מדהימה בעולם הסלולר, ובדיוק באותו רבעון אנחנו החלטנו שאנחנו מספיק חשופים לאפליקציות כקרן, אז אני לא אבזבז את זמנך, אני לא אגיד לך בוא לפגישה. במקרים אחרים אני ארגיש על סמך כל מיני אינטואיציות שלפעמים לא נכונות, שאתה לא מספיק מוכן או לא מספיק רציני חלילה או דברים כאלה, אני אגיד לך שאנחנו לא נפגשים בשלב הזה. אני נפגש כמעט כל יום עם עם קבוצות של יזמים. בדרך כלל זה אנשים יותר חכמים ממני, אנשים יותר מוכשרים, אנשים שיש להם רעיון מאוד מרשים בתחום שבו הם רוצים לעסוק. והחוויה היא בדרך כלל מאתגרת, החוויה היא חזקה במובן האינטלקטואלי שלה וכן הלאה, וזו חוויה טובה. אני משתדל גם להעניק להם את אותה רמה של חוויה. השקף הזה נועד להגיד רק דבר אחד, ושוב לא ניכנס לכל העניין הזה. בין 20-40% אלו הן ההחזקות שמהם תיפרדו כשתיפגשו עם משקיע הון סיכון. אפשר להיכנס ללמה ומדוע וכולי, חבל על הזמן. קחו את זה בתור איזשהו טיפ. אם הצלחתם והגעתם, כמו שגיל הציע, עם פרוטוטייפ שעבר כבר ניסיון מול לקוחות פוטנציאליים, ויש לכם ולידציה טובה מהשוק, ואתם צוות מדהים, ואחד היה ב-8200, והשני הוא מצטיין של הפקולטה בתל אביב וכולי וכולי, אתם יותר קרובים ל-20. אם אתם חבר'ה שעדיין לא היו בצבא, ויש לכם רעיון מדהים, ואתם רוצים לעשות אותו, אבל עוד לא כתבתם שורת קוד, או לא עשיתם שום דבר, אבל הרעיון הוא מדהים, סביר להניח, ואם אתם רוצים לגייס כסף באותו שלב, סביר להניח שאתם יותר קרובים לאזור 40%. אלה הם פחות או יותר כללי המשחק, יש כמובן פחות ויש יותר. ופה עולה השאלה, אם אני הולך להיפרד מ-40%, אז למה לי לגייס כסף? והתשובה היא, אתם לא חייבים, אל תגייסו כסף ולא תיפרדו, או שתהיו יותר קשוחים, או שתיגשו לגיוס כסף בשלב מתקדם יותר, הכל לגיטימי. המשחק שבו אנחנו משחקים הוא סביב האזור הזה, קרנות דרך אגב יותר ממוסדות, יותר גדולות, הייתי קורא לזה הולכות לאזור ה-20%, אנחנו מנסים להתעקש על 20-25% ברוב העסקאות שלנו. לפעמים אנחנו מקבלים פחות, לפעמים אנחנו מקבלים יותר, זה מסע ומתן וגם מצב השוק. עוד שאלה שהרבה פעמים אנחנו שואלים וגם בתור טיפ, חבר'ה, הנה תשובה לא טובה. אם תיתן לי $300,000 אני אגיע ל-X, אם תיתן לי $700,000 אני אגיע ל-Y, ואם במקרה תיתנו לי 1.5 מיליון, אז הנה פלן C שלנו ואותו אנחנו הולכים לממש. התשובה הכי נכונה היא מה שאתם חושבים שאתם צריכים בכלל להגיע ליעד הבא. תתייצו עם אנשים, חבר'ה כמו גיל ואחרים, הם אנשים שיודעים להגדיר ביחד איתכם שלבים, כיוון שחברה בדרך כלל לא מגייסת רק פעם אחת במהלך חייה, כדי לעבור משלב גיוס אחד לשלב גיוס אחר, יש דברים שכדאי להוכיח בדרך, ולכן תדעו כמה כסף אתם רוצים. לא בשבילי המשקיע, בשבילכם. דוגמה, פריימסנס, כשהגיע אלינו להשקעה, הם כבר היו אחרי $10 מיליון ראשונים, לפי התוכנית העסקית שלהם, בשלב הטייפ-אוט, זו חברה מעולם הצ'יפים, לפי התוכנית העסקית, הם היו צריכים סדר גודל של כ-$20 מיליון כדי להגיע, נוספים, כדי להגיע למוצר עובד, צ'יפ, סמיקונדקטורס, שעובד אחרי טייפ-אוט, אחרי גרסאות שונות של בדיקות וכן הלאה, בידיים של לקוחות, כלומר להגיע למוצר וקצת אחרי. הם ידעו שזה מה שהם צריכים. לא פחות וגם לא יותר, ודרך אגב בתוכנית שלהם כבר היה רשום שאם נגיע באמצעות $20 מיליון האלה לשוק לכמה שיתופי פעולה ולהתפתחויות מסחריות חיוביות, החברה תלך לגיוס שבין $40 ל-$100 מיליון, ומי שקרא עיתונים מהימים האחרונים ראה שבאמת אחרי כשנתיים וחצי, כשאנחנו כבר בפנים, גייסנו עוד כסף כדי להגיע לשלב הבא. אבל כל חברה יש לה את התוכניות שלה, כל חברה מתקדמת בקצב שלה, בתחום שלה, הסכומים יכולים להיות הרבה יותר נמוכים, גם יכולים להיות הרבה יותר גבוהים. תגידו אתם כמה כסף אתם רוצים. לא נעבור כל הצ'קליסט, אני רק אתמקד בנקודה הראשונה, זה הדבר הכי חשוב. אנחנו מסתכלים על הצוות, זה ה-go-no-go, כל דבר אחר כמעט אפשר לטפל בו. יש איזושהי תיאוריית קונספירציה שאומרת ש... תבואו למשקיעים, הם יזרקו את המנכ״ל, יזרקו את היזם, ייפרדו מזה, יעשו זה, והם ישקיעו כי יש רעיון נפלא, ואחרי זה הם יביאו את הצוות. חבר'ה, רוב המשקיעים לא עובדים ככה, בטח לא אנחנו. ההגדרה שלנו היא, אם יש פה צוות שאנחנו חושבים שלא מסוגל לקחת את החברה הזאת בשנים הקרובות, אנחנו עוברים הלאה. יכול להיות רעיון מדהים, שוק נפלא, מוצר מנצח וכולי, לא מעניין אותנו. אם אין שם צוות שמבחינתנו יכול ללכת את כל הדרך, אנחנו לא מעוניינים.
יכול להיות שתשמעו דברים שונים ממשקיעים אחרים, וזה בסדר. שוב, אין חוק ואין רגולציה בתחום הזה, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, ויש בהחלט משקיעים שיגידו בהרצאות, בפומבי, for the record, וזה גם בסדר. אנחנו בודקים את הצוות בחצי שנה, שנה הראשונה למעורבות שלנו. יש לנו מראש מסומנים אנשים, ואנחנו נחליף אותם בדרך. לפעמים הם גם אומרים לכם את זה מראש. אנחנו לא מאמינים בזה. ממוצע אקזיטים בעולם החופשי היום, שנים to exit, הוא לפחות 7-8 שנים. חברות שגדלות יותר מגיעות ל-10 פלוס שנים, והם עדיין עם אותם משקיעים ועם אותם אנשים שהם בחרו ביום הראשון. זו חתונה לא סימטרית, זו חתונה שאי אפשר להתגרש ממנה. ליתר דיוק, היחיד שיכול להיות מגורש ממנה למרבה הצער זה היזם ולא המשקיע. לכן תיזהרו, תבדקו טוב מי הוא המשקיע, למה אתם רוצים שהוא יהיה המשקיע שלכם, האם אתם מוכנים שהוא יהיה המשקיע שלכם, האם אתם מוכנים לעמוד מולו ביום צרה, והאם אתם רוצים שהמערכת הזאת היא המערכת שתלווה אתכם כמו בני ובנות הזוג שלכם בעשר שנים הקרובות של החיים שלכם. הסכמי השקעה הם הסכמים די מפחידים. למשקיע יש הזכות למנוע מכם למכור את החברה שלכם, למנוע מכם לקבל משקיעים חדשים, למנוע מכם לגייס אנשים, להחליף אתכם כמנכ"לים, להחליף אתכם כבעלי תפקידים, לפטר אתכם וכולי וכולי. לא יודע אם אתם רוצים את זה, תחליטו בעצמכם. ברוב המקרים זה נגמר בסדר, דרך אגב. יש השמצות הדדיות, יש כל מיני דברים, אבל מגיעים לסוף. בהרבה מקרים זה נגמר מאוד רע, ואני בטוח שאם יש פה כאלה עם ניסיון ועבודה בסטארט-אפים וכו', גם יש פה חבר'ה עם צלקות, קחו את זה בחשבון. יש עליות ויש ירידות, בניגוד לעולם הפיזיקה, בעולם הסטארט-אפים, יש הרבה יותר ירידות מאשר עליות, לא יודע איך זה מסתדר, אבל זה ככה, הרבה יותר ירידות. עליות הן מאוד חדות, אתה יכול לקום בבוקר עם משבר נוראי, ובערב איזה לקוח אמר כן, ובדרך כלל להפך, אתה הולך לישון בערב בהרגשה טובה, לבחורת בבוקר הלקוח ההוא פיטר אותך, המשקיע ההוא עצבן אותך, והוויפי הכי חשוב שלך הודיע שהוא עוזב בשביל המתחרים, וכן הלאה וכן הלאה. כל עוד אתם יודעים שאתם במסלול, וכל עוד אתם מבינים לאן המטרה, תבינו שאתם על הפונקציה הזאת. ותבינו שיהיו עליות, ותבינו שיהיו ירידות, ואם תשימו לב בפונקציה למעלה רשום פרמטר הקסם שהוא מזל, גם מזל הוא חלק מהגנטיקה של יזם מצליח, הכל בסדר. כל נפילה היא בדרך לעלייה, וכל עלייה תתכוננו לנפילה הבאה וכן הלאה. מי שרוצה, שוב אני חוזר ומעלה את השם PrimeSense בפעם השנייה, החברה הזאת הייתה על מסלול המראה פנטסטי, איפשהו פה באזור הזה, בעולם, מי שמכיר את ההיסטוריה של מייקרוסופט וקינקט, הגאדג'ט הכי נמכר בעולם, ובכל גאדג'ט כזה שנמכר, בכל פריט, היה צ'יפ של החברה הזאת, שיצרה מזומנים כמו מטורפת, והכל היה בסדר. אבל, בניגוד להשמצות ולקשקושים של העיתונות, כולנו ידענו שאחרי הדבר הזה, העלייה הזאת לא יגיע זה, אלא יגיע זה. ידענו, והתכוננו לזה, והקצינו לזה הרבה כסף וכולי. בעיתונות זה כמובן נראה אחרת, אני זוכר את הכותרת, משהו כמו אנשי PrimeSense והדירקטוריון בהלם מהנפילה במחירות של מייקרוסופט, משהו בסגנון הזה, אבל כולנו ידענו שאחרי העלייה תבוא גם הירידה, ואחרי הירידה יבוא המישור, ויקרו הרבה דברים אחרים, ושוב, כל עוד אתם יודעים שאתם על הפונקציה הנכונה, הכל בסדר, תהיו מוכנים לטובות ולרעות. זה לא מחקר מדעי, אבל הוא פחות או יותר מחקר ה-common sense, שהרבה מאוד אנשים שהעידו על זה, והיה מעניין בדיוק לפני שבוע בכלכליסט, יצא כתבה ש... בלי שום קשר ושום תאום, נתנה פחות או יותר אותם מספרים. זה נורא מסוכן להיות יזם. אתם הולכים כנגד כל הסיכויים ועוד קצת. אתם עושים את המעשה הכי מסוכן שחשבתם, תוחלת ההצלחה שואפת לאפס, הרבה יותר הגיוני, נכון ונבון במובן של תכנון חיי המשפחה והכלכלה והפיננסים האישיים שלכם, ללכת לעבוד עבור בנק לאומי, אינטל, וכולי וכולי, ולא לסכן שום דבר מה-well-being שלכם במסלול הזה. בסופה של הפונקציה הזאת, זה מה שמגיע. יש פה כותרות של כל מיני אקזיטים בשנים האחרונות, במיוחד בשנה וחצי האחרונות, סימן השאלה שם מיועד עבורכם. סטארט-אפ סטדיום, פלטפורמה דיגיטלית על פייסבוק, מי שעוד... יש פה אנשים שהם חברים בסטארט-אפ סטדיום, בפלטפורמה הדיגיטלית. יופי, מחמם את הלב, תודה. Upwest Lab, זאת פלטפורמה שהקמנו לתועלת הציבור, ציבור של יזמים. אנחנו עברנו את ה-24,000 איש לפני כשבוע, אנחנו מאוד גאים בזה, כי כל מי שנמצא שם הזדהה בתור מי שהוא סטארט-אפיסט, או שעולם הסטארט-אפים מעניין אותו, משקיעים, אקסלרטורים, יזמים וכן הלאה. זו קהילה שתומכת ועוזרת. יש לכם בעיה, תבקשו עזרה. יש לכם סיפור מעניין, בואו לקרוא. יש לכם משהו להתגאות, תעשו גם כן, ואנחנו מעין
מודרייטרס, אנחנו מכניסים לשם עוד סיפורים, אנחנו מביאים הרבה מאוד סיפורים מרתקים. למשל גיל הועיל בטובו לתת לנו יופי של פוסט שזכה ל... אני בדקתי אתמול יותר מ-20 ומשהו אלף צפיות והרבה מאוד לייקים וכולי, אז כנראה שהסיפור שלכם מעניין הרבה מאוד יזמים ותודה על כך. זה השלב שבו אני אספר לכם כל מיני סיפורים ואני שואל אתכם האם תשקיעו או לא. אני רק אספר שכשהשקענו בה, היא הייתה רעיון, לא היה פרוטוטייפ, לא היה שום דבר להדגים, היה צוות מדהים, כמו שגיל ציין פה, CEO משכמו ומעלה וקו-פאונדר גם כן, מהשוק הרלוונטי, עולם הפיננסים, הם המציאו קטגוריה שהיה צריך להאמין שהיא תקרה, פלטפורמה להלוואות, אני נותן כסף לאיזשהו אתר אינטרנט ומישהו ייקח את הכסף ואני גם אקבל את הכסף ולא רק שקבל אותו חזרה, נקבל אותו עם ריבית, איזה מין סיפור משוגע כזה, כמו שג'ון ציין פה, אם אתם רוצים עוד פעם תזכור את המספרים, $2 מיליארד, סך הכל ההשקעה, סליחה, סך הכל ההלוואות של לנדינג לאב הוציאה עד היום, חברה בדרך כנראה מסלול ל-IPO, להנפקה ציבורית, נראה טוב. כיוון שהמספרים לגביה פורסמו ואנחנו בפורום של אנשים שמתעניינים, כשהשקענו בחברה, השקענו בוולואציה של mid-teens, פרופו, איך קוראים לו, ארומי 5 minutes, 68 in front of the money, אנחנו עשינו mid-teens באזור $15 מיליון, והיום כ-5 שנים לאחר מכן גוגל הודיע לפני כחודשיים שהשקיע בחברה הזאת בוולואציה שקצת יותר מ-$1.5 מיליארד, והחברה ממשיכה לצמוח, היא עדיין חברה פרטית. תעשו חישוב קצר לגבי הרווח על הנייר, על הנייר בלבד חבר'ה של המשקיעים בחברה עד כה, אנחנו לא היחידים שם, רווח מאוד יפה, רק על הנייר, אנחנו מלאי תקוות. זוסק, אני רוצה לתת לכם את הדוגמה ואז תגידו לי אם אתם משקיעים בה או לא. לפני כ-5 שנים מגיעים אלינו שני סטודנטים מברקלי ומתארים לנו את הבעיה, הם בערך בגיל שלכם, קצת יותר צעירי, בארצות הברית סטודנט הוא לא בוגר צבא, חבר'ה בני 20, נראים כמו שצריך להיראות יזם אינטרנט, קרי, מכנסי ג'ינס קרועות, חולצת טי-שירט משופשפת, לא מגולחים כמובן, ועם נעלי ספורט שטוחות, מגיעים אלינו ואומרים לנו, יש בעיה קשה בעולם הדייטינג. הבעיה היא שאם אני חבר בפייסבוק, חברה קטנה עם 40 מיליון חברים, ויש לי חבר, לא חברה, יש מישהי שאני רוצה להתחיל אותה והיא במייספייס, להתחיל איתה והיא במייספייס, ומייספייס יש באותו יום, באותה תקופה, כ-60 מיליון חברים, בעיה קשה, קרוס פלטפורם דייטינג. זו הבעיה שהם הציגו, איך אני עושה, מי שפה מכיר, אני כמובן אף אחד לא יצביע, אבל מי שמכיר, באונליין דייטינג יש קריצות שאני שולח ובדיחות, ואני מתחיל עם מישהי והיא מתחילה איתי וכן הלאה וכן הלאה. זו הבעיה שמציגים, הם רוצים לפתור אותה, הם יקימו אתר שיודע לעשות קרוס פלטפורם, והם ישתחו בין אנשים, ועולם השידוכים הוא טוב וכן הלאה, ובואו אתם קיין הפרטנרס, ותשקיעו בנו $2 מיליון, כי אנחנו בשלבים ראשונים. יש לנו 3,000 סטודנטים בברקלי, באוניברסיטת ברקלי, שכבר משתמשים במערכת, והנה הסטטיסטיקות. כמה מכם בהצבעה מוכנים להשקיע בחברה הזאת? 3,000 עושים כל מיני דברים, כן, קרוס פלטפורם. מתחילים בין פייסבוק לדרך אגב, היה גם ביבו ועוד כמה. כמה משקיעים חבר'ה? יש פה כמה אמיצים. אם היה לנו זמן הייתי שואל את מי שלא משקיע למה לא ואת מי שכן כן. רק כדי לתאר לכם את הסיטואציה, אנחנו חדר כזה בפרזנטציה של משקיעים, כולנו בחדר מעל גיל 40, מי שגרוש גרוש, מי שנשוי נשוי, כולנו הרבה מעבר לעולם האונליין דייטינג של ילדים בני 20, והחלטנו להשקיע. החלטנו להשקיע בחברה הזאת כי התרשמנו מאוד מהידע המוצק של החבר'ה האלה במטריקות. הם הגדירו מהם המטריקות שלהם כחברת אינטרנט. עזבו רגע את הביזנס. חברת אינטרנט זו חברה של מטריקות. לא חשוב מה אתה מוכר, לא חשוב מה המוצר. כל מה שאני אומר דרך אגב זה את או אתה, אני מדבר לשני המינים, אז לא חשוב מה את מוכרת, לא חשוב מה המוצר. חשוב שתדעי מה את מחפשת. והחבר'ה האלה ידעו מצוין. כמה פעמים ביום הם משתמשים נכנסים, כמה זמן הם מבלים שם, באיזה דפים הם משתמשים יותר, מתי הם חוזרים, מה הפריקוונסי, מה הצ'רן, העזיבה וכן הלאה וכן הלאה. אמרנו $2 מיליון, זה יהיה ניסוי טוב. אנחנו היום כ-4 ומשהו שנים אחרי. החברה הזאת השנה תעשה קרוב ל-$200 מיליון במחירות. גרוס מרג'ין של אזור ה-85%, חברת אינטרנט, מועמדת ל-IPO בשנה הבאה. החבר'ה האלה עוד לא הצליחו. תזכרו את הפונקציה שהראיתי קודם. הם איפשהו שם בעלייה הרצינית. אבל אנחנו חושבים שהולך להם טוב, אנחנו מקווים שהולך להם טוב. אם ניפגש פה בעוד שנה ויהיה לכם עדיין חשק, אז אולי אני אוכל לספר לכם או שתשמעו מה קרה. פריימסנס, אני שם פה, וזו הפעם האחרונה שאני מזכיר אותם. היה לי הכבוד, העונג, באמת הצירוף לעבוד עם, אני חושב, אחד הצוותים הכי מדהימים שקמו במדינה הזאת, ואני בטוח שיש פה עוד הרבה כאלה, אבל גם הם, חבר'ה מבריקים, צעירים, חכמים ונועזים, הם לקחו לעצמם מנכ"ל כי הם העריכו שהם לא מספיק חזקים בעולם העסקי,
כדי לקחת את החברה הזאת קדימה, הביאו מנכ״ל מאוד מנוסה בשם ינון ברכה. המשקיעים הראויים, במקרה הזה להרבה מחמאות, תסלחו לי שאני מחמיא, כי אני לא הייתי כשזה קרה, האירוע הזה, אבל המשקיעים עזרו להם להביא מנכ״ל, לשכנע אותו, לקחו את ינון, שהיה מנכ״ל של חברה ציבורית בשם DSPG, אמרו לו, בוא, יש פה צוות מדהים של אנשים, פרוטוטייפ, שוק מעניין, בואו תתחברו ביחד. אנחנו, קיין הפרטנרס, הגענו לשם אחרי פחות משנה אחרי שינון הצטרף, והם שכנעו אותנו, ראינו שם משהו מדהים, שוק מטורף לחלוטין, לא ברור שיצמח, לא ברור שיקרה, לא יודעים, אבל זה נראה מאוד מאוד משכנע, והתחלנו בצוות. יש פונקציה, ואתם רוכבים עליה, ויש עליות ויש ירידות, אם אתם יודעים מה אתם עושים, ואתם נחושים מספיק, ואתם לא טיפשים, יש סיכוי לא רע שאפשר בסופו של דבר להגיע לתוצאות טובות. אני מאחל לכם הרבה בהצלחה.